שלום לכם. היום ה-12 של מבצע חומת מגן הוא גם הקשה ביותר. 13 חיילי צה"ל נהרגו במחנה הפליטים ג'נין, חייל אחד נהרג בשכם. מדובר בסיור של כוח מילואים שנתקל במהלך הפעילות במערב, שכלל מטענים וירי שבוצע מגגות בתים סמוכים. באירוע נפצעו גם 7 חיילים, אחד קשה, אחד בינוני והשאר קל. הנה תחילה סיכום האירוע בדיווחו של כתבנו לענייני צבא, רוני דניאל. את מה שקרה כאן אפשר להתחיל ולהסביר דרך צילום האוויר הזה של מחנה הפליטים בג'נין. צפוף מאוד, סמטאות, חצרות פנימיות שמספקות הרבה מאוד מקומות מסתור. אל תוך הצפיפות הזו נע בבוקר כוח של הצנחנים, אנשי מילואים. זה לא היה באזור שהוא מוקד לחימה, זו הייתה משימת סריקה. על פי הדיווחים החיילים נכנסו לתוך חצר אחורית של בית, חצר שקישרה בין כמה מבנים. בעצם הם נכנסו מבלי לדעת אל תוך שדה מטענים שאז הוא הופעל מרחוק. הבתים שמסביב קרסו, אש נורתה בנוסף, וכך בתוך שניות 13 הרוגים ומספר פצועים. מניין ההרוגים ברגעים הראשונים היה 10. ברור קצר העלה ש13 חיילים היו בכוח, ומכאן נולד החשש ש3 נחטפו, חיים או מתים. חלפו כמה שעות של סריקות, וגם גופותיהם של עוד 3 החיילים נמצאו בין ההריסות. כוח שהוזעק לעזור נתקל אף הוא במטח ירי ובמטענים, גם בכוח הזה היו כמה פצועים. זוג עיניים עצובות ושפתיים בוכיות, אף קטן וגם סולד עד שתגדל. ריח של פריחה אהבת, בצבעים יפים נגעת, צעד ראשון שלך אל מול כולם. ילד אתה עולם, מלאך קטן בין מלאכים, דרך דמעה שקופה אראה אותך בין כוכבים. שנים אחלום עליך, אסלול דרכי אליך, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם. סיפרו לי על עולם אחר, בלי חומות ובלי גדר, לשם הגעת כה קטן ושם תגדל. בחלומות אתה תופיע, עיני שקד עם צחוק מרגיע, הותירו שובל ארוך של זיכרונות. ילד אתה עולם, מלאך קטן בין מלאכים, דרך דמעה שקופה אראה אותך בין כוכבים. שנים אחלום עליך, אסלול דרכי אליך, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם. ריח של אביב השארת, בצעדים קטנים הלכת, למה והם קטנים? אוי אלוהים,
אביב. שנים אחלום עליך, אסלול דרכי אליך, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם, אתה איתי בנשמתי, ילד אתה עולם. קובי היה אצלי מ"פ מסייעת כשהייתי מג"ד חרוב, מג"ד 93, קצין מדהים, אדם מדהים. הוא הקים את המסייעת, תפקיד שחייב מנהיגות, יכולת ביצוע, ההבנה של אנשים, והוא עשה את זה בצורה מצוינת. קובי גם היה מ"פ בזמן שהיו אירועי קבר יוסף ב-96, כשהגדוד איבד 6 לוחמים. קובי היה אז מ"פ בשבי שומרון, בצד השני של שכם, והוא לא לקח חלק בקרב כי הוא התעסק עם החלק האחר. שנים הוא דיבר על זה, שהוא היה בטוח שאם הוא היה, כנראה התוצאות היו אחרות. אני מאמין שכן. עצוב, אני חושב שהדרך שבה הוא נהרג בעצם מאפיינת את קובי, עם רוח ההתנדבות, עם העוז והרצון לעזור לאנשים. זה מה שאפיין אותו, וככה הוא גם נהרג בקרב בג'נין. תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי איפה יש עולם אחר לחיות, תגיד לי למה אין אמת רק הזיות, אז למה לנסות ולהמשיך עכשיו לבכות? לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המזח. לאורך הים אין גלים. טוב, להגיד כמה מילים על קובי, כש6 שנים עוברות כמו דקה, זה קצת קשה לי אפילו היום. אני זוכר את יום הבשורה, אני זוכר את יום הקבורה, ואני זוכר את היום הזה כמו שאני זוכר את החיוך של קובי עוד לפני. אני הגעתי ליס"מ עמקים שבוע אחרי האירוע, והיה מאוד לא נוח להיכנס ליחידה. ראית שמשהו נשבר, הרגשת שמשהו בתוך האנשים מתפקד אחרת, מדבר אחרת ומתנהג אחרת. קובי היה סמל, קובי היה מפקד שהקרין על האנשים סביבנו. קובי נשאר סמל עד היום, וזה מה שחשוב. החיבור של קובי ליחידה נשאר וישאר לעולם. אנחנו הצלחנו לעשות סוגים של הנצחה לזכרו בחלק מהמקומות, ובחלק מהדברים שעשינו אפילו העלינו חיוך על פניה של אמו. אז אין קדוש מזה בעיניי. מאחר והוא שם ואנחנו פה, אז רק אפילו נבקש ממנו לשמור עלינו ולדאוג שלא נדע עוד כאלה אירועים קשים לעולם. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק
תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות. על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד.